שמי אליה שטראוס, נולדתי בארצות הברית. אבי נתן לי את השם כשנולדתי, כי זה בדיוק מה שהוא התכוון. גדלתי בבית מאוד ציוני, יש לי שתי אחיות יותר מבוגרות ממני, ואנחנו כולנו היינו פעילות בתנועת תנועת נוער הבונים של פועלי ציון. למדתי הרבה על ישראל בתנועה, אבל לא לימדו אותנו שום דבר על ההיסטוריה של הפלסטינים, על מה שקרה ב-48-49, לא שום כלום. הגעתי לישראל ב-58 יחד עם בעלי, והיינו בקיבוץ גשר הזיו. אחרי שנתיים בקיבוץ עברנו למושב בני ציון, למשק שלנו. בזמן שהייתי מורה, אמא אחד הזמינה אותי לבוא למפגש של יהודים וערבים בארגון שנקרא גשר לשלום ולדו קיום, וזה הפעם ראשונה שהייתי במפגש בטירה. ואני אמרתי לבעל הבית שאני שכנה שלו. אמרתי, אני גרה בבני ציון. והוא אמר, על האדמה של הדוד שלי. בום. פעם ראשונה שבכלל עלה על דעתי שהיה איזה קשר. אנחנו קנינו את המשק, אבל פעם זאת אדמה שהייתה שייכת לטירה, לאנשים בטירה. באינטיפאדה הראשונה קמה נשים בשחור בירושלים. נשים בשחור זה להזכיר שיש כיבוש, שכבשנו את השטחים הפלסטינים, והסיסמה של נשים בשחור זה די לכיבוש. משמרת שלנו היא במרכז תל אביב, המון אנשים עוברים שם, ויש אלה שמקללים אותנו, יש אלה שנותנים לנו סימן thumbs up, ויש אלה שעוצרים ושואלים שאלות. ואני חושבת שזה מהות המחאה שלנו, להיפגש עם הבני אדם, לענות על שאלות, לענות להערות שהם נותנים לנו, לפעמים להתווכח, ואפילו אם אנשים רק עוברים ומסתכלים ועוברים הלאה, אני חושבת שזה חשוב לזכור, להזכיר לישראלים שיש כיבוש והגיע הזמן לסיים אותו. לא סיפרתי על הסבתות הזוהמות. הוזמנתי לבוא לארצות הברית ולספר על מה שקורה בישראל. זה היה ב-95. די בהתחלה של של הסיור הזה פגשתי raging grannies. זה התחיל בקנדה, נשים שהיו נגד החימוש הגרעיני, כדי שאנשים ישימו לב אליהם, הם הלכו והתלבשו בחציות וכובעים גדולים, ושמו פרחים על הכובעים, והם לקחו שירים באנגלית
ושינו את המילים, הפכו את השירים לשירי מחאה. Gotta go, no use telling me to wait when I know that it soon will be too late. Gotta find the nearest possible depot. הגעתי חזרה לארץ, נפגשתי עם הנשים בשחור בתל אביב, וסיפרתי להם על ה-raging grannies. ואז אני וחווה קלר נפגשנו, ושנינו כתבנו כמה שירים. למשל, is there a wall in Jericho? Jericho, Jericho. Is there a wall in Jericho? Jericho, no, there isn't. But there's a wall in Masha, in Bidu, in Bidin. There's a wall in Bethlehem, Jerusalem. יש הישגים בפעילות שלנו. עצם העובדה שבישראל עדיין מדברים על הכיבוש, מתווכחים איתנו, זאת אומרת שזה נושא חי וקיים. ועוד הישג זה שצעירים וצעירות נכנסים לארגונים אלה, מגיעים. יש דור המשך. אני חושבת את עצמי לבן אדם שרוצה לעשות את הנכון ואת הצודק בכל תחום בחיים. מדינת ישראל, שוויון לכל אזרחיה, זכויות אדם וזכויות אזרח לכל אזרחיה, ליד מדינה פלסטינית, גם דמוקרטית וגם עם שוויון לכל האזרחים שם. ופתרון כלשהו לגושי התנחלויות. זה החלום שלי.